כתובים. רוב החומרים הארכיונים שנמצאים בארכיונים בישראל כפופים עדיין לזכויות יוצרים. אנחנו מדינה צעירה, לפחות צעירה במונחים של זכויות יוצרים, ולכן הרבה חומרים עדיין מוגנים בזכויות. אבל בכל זאת, רק אם 10% מהחומרים שלכם הם בנחלת הכלל ותוכלו לעשות דיגיטציה שלהם ולשתף אותם באינטרנט, זאת תהיה תרומה נכבדה. כמו שנועם כבר הזכיר, יש מספר מסלולים להתמודד עם חסמים של זכויות יוצרים, שהראשון שבהם הוא זיהוי נחלת הכלל. שהיום מתמקד רק במסלול האחד הזה, יש גם פתרונות להנגיש חומרים שכפופים לזכויות יוצרים, אבל לא היום. אנחנו מקווים שזאת רק התחלה ושתהיה איזושהי סדרה של ימי עיון להביא, שבהם נוכל לדבר גם על המסלולים האחרים. זיהוי פריטים שהם בנחלת הכלל והחלטה להנגיש אותם באינטרנט היא אחריות כבדה, לפעמים גם מפחידה, וזה די מובן. חוששים מטעויות, חוששים מטביעות, אבל מצד שני, ההימנעות מזיהוי נחלת הכלל ומי אחריות כבדה, משום שהימנעות מזיהוי נחלת הכלל עלולה להטיל מגבלות מיותרות על חומרים שבעצם אפשר להשתמש בהם, וזו פגיעה בציבור שאנחנו אמורים לשרת אותו, וכל הנזקים שנועם הזכיר בהרצאה שלו. לכן אין לנו ברירה, אנחנו בעצם מוכרחים לעסוק בזיהוי נחלת הכלל, ואנחנו צריכים פשוט להתחיל ללמוד את זה. זה לא כל כך מסובך, זה מחייב הרבה מאוד זהירות, זה דורש משאבים, אבל אפשר להתחיל. אני אראה לכם היום הרבה יצירות שמדבר על סטטוס קוד היוצרים שלהם. רובן הן יצירות שלקחתי אותן מתוך התיעוד שיש לנו על יצירות שאנשים ביקשו מאיתנו. זאת אומרת, זה יצירות שבאמת נדרשו והיו בשימוש, ואם מלא השקענו משאבים בזיהוי נחלת הכלל, לא היינו יכולים לתת לאנשים להשתמש בהם. היצירות האלה שימשו את הפונים שלנו לכל מיני שימושים, הרבה מהם גם שימושים מסחריים. עלתה כאן שאלה במושב הקודם לגבי שימושים מסחריים. אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות כדי שתבינו ששימוש מסחרי הוא לא משהו מוקצה רק בגלל שהם נורא בזה כסף. אנחנו עובדים באופן קבוע עם מט"ח ועם האוניברסיטה הפתוחה. אלה שימושים מסחריים, מוכרים את הספרים שלהם, אבל אין ספק שאלה שימושים מאוד חשובים. אנחנו עובדים הרבה מאוד עם ynet ועם ערוצי תקשורת אחרים. רק עכשיו, תוך כדי ההרצאה של דרור, אני קיבלתי בקשה מערוץ 2 להשתמש ביצירה. בכרזה שהיא כבר בנחלת הכלל, ולשמחתי יכולתי לאשר להם את השימוש הזה. יש גם שימושים מסחריים שאולי הייתם חושבים מה פתאום, למה שמישהו יעשה שימוש כזה בארכיון שלי, כמו למשל לשים מפה עתיקה של ירושלים על ספל, כדי למכור את הספל לתיירים, או לשים דיוקן שנמצא אצלנו בארכיון על בירה נישתית, על בקבוקים של בירה. אבל אנחנו, וזה דברים שהיו כן דברים שביקשו מאיתנו באמת, אבל אנחנו חושבים שכן, דברים שהם בנחלת הכלל, מותר לעשות בהם גם את השימושים האלה. אני רק עוד רוצה לציין שרוב התקציב שלנו, ומן הסתם גם של הרבה מהארכיונים שאתם עובדים בהם, בא מן הציבור, ואנחנו רק מחזירים לציבור את מה ששייך לו גם מבחינת זכויות יוצרים וגם מבחינת העבודה שאנחנו משקיעים בזה, שבעצם הציבור מממן אותה. אז בואו פשוט נתחיל. לא צריך לשמור שעות לסוף, אפשר להרים יד ולשאול בכל רגע של ההרצאה, לא איך נסתדר עם הדבר הזה כדי שישמעו את השאלות שלכם, אלא לבי יעזור. אז אפשר להפסיק אותי ולשאול כל מה שרוצים באמצע. אז נתחיל מהכלל הבסיסי ביותר. יצירה מוגנת כל עוד היוצר שלה חי, ואחרי מותו עוד 70 שנה. היצירה עוברת לנחלת הכלל בשנה 71 למות המחבר. ואנחנו רואים פה דוגמה מאוד פשוטה, שיר כתב ידה של רחל המשוררת, שיר שהיא כתבה, היא נפטרה לפני יותר מ-70 שנה, ולכן היצירה הזאת עוברת לנחלת הכלל. זה היה כאן. עוד אחד כזה. חנה סנש, כל היצירות של חנה סנש, כבר בנחלת הכלל, עברו יותר מ-70 שנה ממותה.
שנה ממות היוצר. קודם כל אנחנו מדברים על שנים שלמות. לא חשוב באיזה יום ואיזה חודש היוצר נפטר, מדברים על שנים שלמות. והיצירה תקופה לזכויות יוצרים במשך כל השנה ה-70 למותו, גם אם הוא נפטר בשלישי בינואר, עדיין היצירה תקופה לזכויות יוצרים עד סוף אותה השנה. רק ב-1 בינואר של השנה ה-71, היצירה עוברת לנחלת הכלל, ולכן אנחנו קוראים ליום הזה יום נחלת הכלל. אני חושבת שבאמת בגיהודה חוגגים את יום נחלת הכלל, נכון? זה היום שבו כל היצירות שבשנה ה-70 שלהם הייתה בשנה הקודמת, עוברים בבת אחת לנחלת הכלל. איפה בסילבסטר? די, הרבה יותר. בשנת 2019, כל היצירות שהיוצר שלהן נפטר עד 1948, וכולל 1948, הן כבר בנחלת הכלל. בשנת 2020, גם יצירות שהיוצר שלהן נפטר ב-1949, יהיו כבר בנחלת הכלל. מה אתם חושבים? כן. שאלת הבהרה. את מדברת לפי החוק החדש מ-2007? נכון. נכון. למרות שהדבר הזה לא השתנה בחוק החדש, הוא היה קיים בצילומים. כן. ואנחנו נגיע לצילומים. עכשיו אתה איפה זה נכון ואיפה זה מהחוק החדש. היום מהחוק החדש, רוב היצירות גם צילומים, תקופות לזכויות יוצרים, כל חיי המחבר בעוד 70 שנה, גם צילומים. זה בחוק החדש, אבל אנחנו נדבר באופן ספציפי עוד מעט על צילומים. זה היה גם בישה. נכון, נכון. בספרים וביצירות אחרות זה לא השתנה. נכון, את צודקת. מה אתם אומרים על היצירה הזאת? האם היא בנחלת הכלל? היצירה הזאת לא בנחלת הכלל, משום שדבורה עומר נפטרה רק בשנת 2013. ולכן כל היצירות שלה מוגנות עדיין בזכויות יוצרים. וכשאני אומרת כל היצירות, אני מתכוונת לא רק לדברים שבשפה היומיומית אנחנו קוראים להם יצירה, כמו רומן, שיר, מחזה, דברים שאינטואיטיבית אנחנו קוראים להם יצירה, אלא ממש כל דבר, גם מכתבים שהיא כתבה, גם היומן הזה שהיא כתבה כשהיא הייתה ילדה, ואפילו פתק קטן יכול להיות יצירה שמוגנת בזכויות יוצרים או חיבור של ילד בבית ספר. ההגדרה של יצירה בחוק זכויות יוצרים היא הרבה הרבה יותר רחבה מאשר ההגדרה של יצירה בשפה היומיומית, מה שאנחנו חושבים שזאת יצירה. ואנחנו עוד נחזור לזה בהמשך. נכון. זאת טענה מאוד חשובה. נכון מאוד, נכון, אני לא יודעת אם אתם שמעתם, ההערה הייתה שיצירה נחשבת יצירה לא רק בגלל שסופרת חשובה כמו דבורה עומר כתבה אותה, אלא גם חיבור של ילד בלתי ידוע בבית ספר יסודי נחשב יצירה. אתה לא צריך להיות מישהו שמוכר בציבור כיוצר כדי שמה ששרבטת על מפית בבית קפה וכמה חרוזים ייחשב יצירה. גם כל מכתב של אחד. כן, כל מכתב של כל אחד מאיתנו כותב על מישהו אחר, גם אימייל. נכון, גם אימייל. יכול להיות שאפילו משהו שאנחנו כותבים בוואטסאפ יחשב יצירה. ומה אתם אומרים על היצירה הזאת? היצירה הזאת כמובן בנחלת הכלל, משום שהכותב שלה התאבד לשנת 1942, עברו יותר מ-70 שנה, היצירה בנחלת הכלל. אנחנו נסתכל על היצירה הזאת עוד פעם. אז בואו נדבר רגע על יצירות בארץ ובחו"ל. החוק בישראל קובע לגבי מדינת ישראל, בישראל יצירות שהיוצר שלהם מת לפני יותר מ-70 שנה, וזה לא משנה איפה הם נכתבו, מאיפה היוצר הזה, בישראל היצירות האלה הן בנחלת הכלל. החוק של 70 שנה הוא נפוץ מאוד גם במדינות אחרות. יש הרבה מאוד מדינות שזו תקופת הזמן שהיצירות מוגנות אצלן. אנחנו נחזור עוד לעניין של מה אנחנו עושים עם יצירות מחו"ל קצת יותר בהמשך.
טרקובסקי נפטר ב-1943, לכן היצירות שלו כבר בנחלת הכלל, אבל שימו לב, בספר הזה, שיצא לאור על ידי הוצאת שוקר, כתוב מפורש, קופירייט, של שוקר, אתם רואים למעלה שם את הערת, לא יודעת אם אתם מצליחים לקרוא, אבל כתוב שם, קופירייט שוקר, הוצאת שוקר הוציאה את זה, והיא כתבה שזכויות שייכות לה. מה אנחנו עושים עם דבר כזה? כשאני יכולה להסכים בנחלת הכלל, אבל יש כאן הודעה מפורשת שהקופירייט שייכים לשוקר. זה משנה מאיזה שנה הספר? לא משנה מאיזה שנה הספר. היצירות של טשרניחובסקי הן בנחלת הכלל, כי טשרניחובסקי נפטר לפני יותר מ-70 שנה. כל עוד היצירות של טשרניחובסקי היו מוגנות בזכויות יוצרים, הודעה כזאת אולי עזרה לנו להבין למי שייכות זכויות היוצרים. אבל ברגע שזכויות היוצרים פגו, לאף אחד אין זכויות עליהם. זה לא משנה למי הם היו שייכות קודם, זה לא משנה מה כתוב על הספר, כתוב קופירייט, אבל הקופירייט הזה כבר פעם. אין יותר זכויות יוצרים על יצירות של טשרניחובסקי, גם אם זה כתוב במפורש על הספר. מה, על הספר? גם אין? אני מוכן לצלם את הספר בעולם הקלעים? צריך לבדוק אם יש בספר עוד יצירות. אם יש בספר רק יצירות של טשרניחובסקי ואין בו למשל איורים, הערות, הקטנה של מישהו שעוד לא עברו 70 שנה ממותו, דברים כאלה, אז, אבל צריך ממש לבדוק כל ספר לגופו. שאלה, כן. בציבור של הספר יש נניח טשרניחובסקי יצא בספר, מהדורה חדשה ב-1980, עם איזה עיצוב מסוים. האם הצילום של הספר והעיצוב שיצא ב-1980 הוא לא נכלל זכויות של ההוצאה? כי הזכויות החדשות של המעצב. של ההוצאה, של התמדה. זו היצירה עצמה, היא בינה מתפרת, אבל הצילום של הספר עצמו, ההוצאה יכולה להגיד למה הכנסת את זה. בוודאי, ולא רק שהעיצוב יכול להיות מוגן בזכויות ולכן אי אפשר לצלם את הספר החדש, אלא שתהיה בטוח שהוצאה לאור שמוציאה מחדש את ספרי ביאליק, את ספרי טשרניחובסקי, את כל הספרים, משקיעה כסף ולהוציא ספרים של אנשים שהזכויות שלהם כבר פגו, היא תדאג בכוונה להכניס איזשהו אלמנט שכפוף לזכויות יוצרים, על מנת שאתה לא תוכל לשפר אותו. למשל, ברגע שזכויות היוצרים של ביאליק פגו, כמה הוצאת דביר שהחזיקה כל השנים את הזכויות של ביאליק, מיד הוציאה לאור ספר אותה של ביאליק, כי נערות בכל מיני, כדי שיהיו זכויות חדשות, ושוב הם יוכלו להרוויח מיצירות של ביאליק שכבר נכנסו לנחלת הכלל. אגב, בפרויקט בן יהודה, אחד הדברים שהם מרוויחים מהעובדה שהם מקלידים את היצירה ולא סופרים, הימנעות מהטיפול בזכויות יוצרים נוספות שיכולות להיות בתוך הספרים, כמו איורים, הערות, עיצובים ודברים דומים. אז בהחלט הערה נכונה מה שאמרת. ואם נחזור להערה של הקופירייט, נועם גם הזכיר את זה בהרצאה שלו, כשיש הערה של קופירייט זה לא אומר שיש קופירייט. וגם כשאין הערה של קופירייט, זה לא אומר שאין קופירייט. יוצר לא צריך לסמן את היצירה שלו בתקופה לזכויות יוצרים, הוא לא צריך לכתוב כל הזכויות שמורות, הוא לא צריך לסמן סי ועיגול, והוא לא צריך להירשם בשום מקום, הזכויות מוקנות לו מעצם העובדה שהוא יצר את היצירה. אז לא צריך להתרגש לו מזה שאין הודעה של קופירייט, אנחנו רואים באינטרנט הרבה כמה יצירות שאין עליהן שום הודעת זכויות יוצרים, ובכל זאת יכול מאוד להיות שהן כתובות לזכויות יוצרים, וגם ספרים שיש עליהם הודעה של זכויות יוצרים, אבל ההודעה נכנסת לזכויות שכבר פגו מזמן. מה עם היצירה הזאת? תסתכלו רגע על היצירה הזאת. זאת פרסומת. פרסומת כפופה לזכויות יוצרים. קודם כל, פרסומת כשלעצמה היא יצירה. כמו שאמרנו קודם, הרבה מאוד דברים שאולי בחיי היום יום אנחנו לא קוראים להם יצירה, בחוק נחשבים ליצירה. טקסט כזה בהחלט יכול להיות טקסט,
לתת שמוגן יסודות יוצרים. השאלה אם יסודות יוצרים שלו כבר פגו או לא, אנחנו לא יודעים מתי הוא מת, אז מה אתם אומרים? גם אם הוא היה מאריך ימים ושנים עד 120, עדיין, לפי השנה שבה הפרסומת הזאת הופצה, ברור לנו שעברו יותר מ-70 שנה מיותו. ובגלל זה לא אכפת לנו כל כך מהי השנה המדויקת שבה הוא נפטר, אנחנו יודעים שהיצירה הזאת כבר בנחלת הכלל. הספרים, יצירות שנוצרו, שפורסמו לפני מאות שנים, ברור לנו שהן בנחלת הכלל. אבל מה הגבול? עד איזה שנה אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להגיד, טוב, אנחנו לא יודעים מה שנת מותו, אבל זה בטוח. אז אנחנו בספרייה הלאומית עשינו לעצמנו החלטה שהגבול שלנו הוא 150 שנה, ותכף אני אסביר לכם למה. 150 שנה מאז שהיצירה נוצרה או פורסמה, בסדר? עברו 150 שנה. אז בואו נסביר בואו נניח שהיה יוצר מאוד צעיר, הוא כתב בגיל 15, הוא האריך ימים ושנים וחי עד גיל 95, ואנחנו אמרנו שהיצירה מוגנת במשך חיי היוצר, קודם כל, אז היו לו 80 שנה מאז שהוא יצר את היצירה ועד שהוא נפטר, ואחרי מותו עוד 70 שנה. בין 80 ועוד 70 מגיעים ל-150. לכמה מכם יש יצירות בגילים האלה, בארכיונים? כמו שיש, אנחנו לא היחידים, ספרייה הלאומית לא היחידה. עכשיו, למה זה עוזר לנו להחליט על קו גבול אחיד כזה? זה מאפשר לנו לחסוך את העבודה של בדיקת שנות חיי היוצרים. אנחנו יכולים לשלוף מהקטלוג שלנו, לפי שנת יצירה, את כל היצירות שהן זקנות יותר מ-150 שנה, ובבת אחת לשחרר את כולם לנחלת הכלל. עכשיו, זה לא חף מסיכונים. יכול להיות שמישהו כתב בגיל 13 ונפטר בגיל 97. ואז היצירה בשנת 2019 עדיין כפופה לזכויות. אבל אנחנו מניחים שהסיכוי הוא נמוך, שהסיכון הוא נמוך, אולי לא קיים, וזה הקו שקבענו לעצמנו. אתם מכירים את הפרויקט שבו גוגל סורק ספרים מספריות? גוגל החליטו לעצמם שהקו הגבול שלהם, של ספרים שהם לא בודקים, אלא בטוחים שהם בנחלת הכלל, זה 140 שנה. לא יודעת בדיוק מה הנימוקים שלהם, אבל זאת ההחלטה שהם קיבלו. הספרייה הלאומית התחילה לאחרונה פרויקט סריקת ספרים עם גוגל. גוגל יסרקו בקרוב מאוד אלפי ספרים של הספרייה הלאומית, ואנחנו קיבלנו את ההנחה שלהם לגבי ספרים, וספרים שיצאו לאור לפני 140 שנה או יותר, אנחנו מסרנו אותם, אנחנו מסכימים למסור אותם לגוגל לסריקה, בהנחה שהם כבר בנחלת הכלל, ואנחנו גם מתלבטים אם לא לקחת את גבול ה-140 שנה לשאר החומרים שלנו. אבל שוב, תזכרו, זה לא כלל שכתוב בחוק. בחוק כתוב 70 שנה ממות היוצר. זה כלל חישובי שאנחנו לקחנו לעצמנו, וכל גוף בעצם צריך לשקול בעצמו, לפי סוג החומרים שיש לו, מהי ההנחה שסבירה מבחינתו. אז הנה למשל ספר קטן שאנחנו לא חושבים שצריך לבדוק האם היוצר שלו נפטר לפני יותר מ-70 שנה, כי הוא יצא לאור לפני יותר מ-150 שנה, ואין לנו ספק שהוא בנחלת הכלל. מה קורה אם יש ספר שיש בו יותר מיוצר אחד, או ספר, או יצירה, או כל דבר אחר? כמו שאתם רואים, גם זאת לא יצירה שאולי בשפה היומיומית היינו קוראים ליצירה, זאת כרזה, אבל היא מוגנת, הייתה מוגנת בזכויות כשהיא נוצרה, וחתומים עליה שישה אנשים שונים. מה שנקרא בלשון החוק, יצירה משותפת. כדי שנדע אם היצירה הזאת בנחלת הכלל או לא, אנחנו צריכים לבדוק שכל אחד ואחד משישה אנשים שחתומים עליה נפטר לפני יותר מ-70 שנה. לצערי לא הצלחתי למצוא את שנות חייו של דוקטור יצחק לוי, שאחד מהחותמים פה, ולכן לא יכולתי לקבוע שהיצירה הזאת בנחלת הכלל. ושוב,
שוב, זה לא אומר שהספרייה הלאומית לא עושה שימושים שונים בכרזה הזאת, היא נמצאת גלויה באינטרנט, אבל מסלולים אחרים לשימוש ביצירות של חוקות וזכויות יוצרים, זה ליום אחר, לא להיום. בנחלת הכלל אנחנו לא יודעים. יכול להיות שהכרזה הזאת עדיין מוגנת בזכויות יוצרים. יש לנו עוד יצירה משותפת, מכתב שהארכיונים שלנו זיהו שהוא בכתב ידו של נתן בירנבום, שנפטר ב-1937. הוא חתום על ידי הרצל ועל ידי עוזר קוקש. ואנחנו לא יודעים מי באמת מבין השלושה אחראי לתוכן, חיבר את התוכן של היצירה הזאת. אנחנו מניחים שזאת יצירה משותפת לשלושתם, ולכן כדי לומר שהיצירה הזאת בנחלת הכלל, היינו צריכים להסתכל על שנת מותו של כל אחד ואחד מהם. ולכן היא בנחלת הכלל. כן. האומנה זכויות יוצרים של החותמים ביצירה ובמסמך, או בארגון שהם מייצגים, יש שם לוגו שאני לא רואה מה כתוב שם. אז ככה, בואו נפריד בין בעלות על זכויות יוצרים, למי שייכות זכויות היוצרים, לבין איך מחשבים מתי הן פגות, אוקיי? יכול להיות שהזכויות שייכות לגוף שהעסיק את האנשים האלה, אולי, לא, זה לא בטוח. יכול להיות, כמו שמחבר של רומן מוסר את זכויות היוצרים שלו למול, וזכויות היוצרים שייכות למול. אז זאת שאלה של מי בעל זכויות היוצרים, אבל אנחנו מדברים עכשיו על תקופת ההגנה. איך אנחנו קובעים כמה זמן היצירה כפופה לזכויות יוצרים? היצירה כפופה לזכויות יוצרים 70 שנה ממות המחבר, בלי קשר למי הם הבעלים של זכויות היוצרים. רבי, השאלה היא שאם הבעלים באמת הוא ארגון, אז עדיין, והארגון הרי לא מת. זה לגמרי לא רלוונטי. הארגון מפסיד את זכויות היוצרים, כביכול, כשעוברות 70 שנה ממות המחבר. אז למה המחבר, מה שכתוב שם, זה היה עובד מן המניעה, על הזכות, נכון, כל עוד היו זכויות יוצרים, כל עוד תקופת ההגנה נמשכת וקיימת, הזכויות שייכות למי שהן שייכות, זה יכול להיות לארגון, זה יכול להיות למישהו שהזכויות נמכרו לו, זה יכול להיות למישהו שהזכויות ניתנו לו, כל עוד התקופה לא עברה. ברגע שהתקופה עברה, עברו 70 שנה ממות היוצר, התקופה עברה, נגמרו זכויות היוצרים, לא חשוב למי הן היו שייכות. רק של היורשים? רגע, תכף נדבר על היורשים. השאלה הייתה האם לבן אדם שעשה עבודה במסגרת עבודתו, האם יש על עבודה כזאת זכויות יוצרים? את רצית גם לשאול של מי הם? של מי לדעתי של המוסד? אז בואו, כן. אז החוק באמת מתייחס לזה. החוק מתייחס לשאלה של הבעלות על זכויות היוצרים. הוא חוק קצת מסובך, זאת אומרת, בן אדם שעבד כמועסק על ידי גוף מסוים, זכויות שייכות לגוף, בן אדם שעבד כפרילנסר, הזכויות שייכות ליוצר, אלא אם כן הוא העביר אותם לגוף במסגרת העסקה ביניהם, דבר שמאוד נפוץ, אבל לא מחויב. ואנחנו נדבר עוד גם מה קורה עם עובדי מדינה שיוצרים יצירה, עוד מעט נדבר על זה. כן, אבל כל זה לא רלוונטי לזיהוי נחלת הכלל. כי כשאנחנו מזהים נחלת הכלל, השאלה היא למי הזכויות היו שייכות, בזמן שהיו זכויות כבר לא רלוונטי, כי זה בנחלת הכלל. כן. בהנחה שאנחנו בעתיד. רגע, חכה רגע למיקרופון. כן. בהנחה שאנחנו בעתיד. חלק מהיצירה נוצר על ידי רובוט שהוא בינה מלאכותית. לא יודעת. הייתה שאלה כזאת אחת מהעניינים שהייתי לאחרונה של עורכי דין שעוסקים בזכויות יוצרים. הראו לנו באמת, היינו ביום עיון, נועם וחגית ואני, היינו ביום עיון של עורכי דין שעוסקים בזכויות יוצרים, ואחת השאלות, מישהו הראה יצירה מוזיקלית שמכונה חוללה אותה?
והיה דיון מעניין על זה, אני לא יודעת לענות על זה. בעל המכונה. זה תלוי למי שייך לעובדי מדינה. אבל מה באמת עם עובדי מדינה? אנחנו נגיע לזה. עובדי מדינה לגדול באופן נפרד כי זה... תגילה את העצמם הזה של זה. רמת הפשע של מה שאת אומרת, כל השכיר לא שכיר, הוא עובד מדינה וכו', היד שכתבה את המכתב או לחצה על המצלמה, ברמת הפשע, 70 שנה ממותה עוברים מנחל בגב, 71 שנים. נכון, בלי להיכנס לתוך המורכבות של מי שכר את מי ובאיזה לא, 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 לא בגלל שזה מורכב לא להיכנס, בגלל שזה לא רלוונטי. אני מבינה, אני אומרת, זה לא רלוונטי, כי אנחנו מסתכלים על היד הספציפית הזאת, כי אנחנו מדברים על תקופה. אנחנו מדברים על תקופה, אנחנו מדברים מתי זכויות יוצרים נגמרות. אם הן נגמרות, הן נגמרות לכולם. לא חשוב מי היו הבעלים האחרונים שלהם. אבל האבן בוחן של זה, זה היד עצמה ש... נכון, היוצר, היוצר, נכון, את צודקת. כן, נועם יוסיף על זה. רבקה הוא תגיע לנושא של יצירה אנונימית, ואני פשוט שומע המון לחש בחש מהתגלית המפתיעה הזאת. אז כן, כמו שאמרה אחיה אדים, אחיה זאבי, אנחנו צריכים בשר בדם. זה מאוד לא אינטואיטיבי, נגיד בארצות הברית יש דין אחר שאומר שכשיש מה שנקרא work for hire, יש מישהו שעובד עבור חברה, אז יש כלל אחר, יש 90 שנה וכו'. אנחנו לא שם. זה אומר, אם כרגע אני כתבתי מסמך מדיניות זכויות יוצרים של הספרייה הלאומית, אני במסגרת העבודה וכו', אם כתבתי בסוף נועם סולן, ויראו את זה עוד 20 שנה, עוד 100 שנה, אז יצטרכו ללכת ליום מותי. ואם לא כתבתי, זאת יצירה אנונימית, למרות שהלוגו שלה זה הספרייה הלאומית. עוד רק דבר אחד, לגבי היד שכתבה, פשוט שאלו כאן, ומישהו שכותב פרוטוקול, אז הייתי מזכיר חברה בספרייה הלאומית וכתבתי פרוטוקולים, זו לא יצירה שלי, אלא אם אני עשיתי עיבוד, אבל זו יצירה של, לצורך העניין, בדירקטוריון הספרייה, של 10 דירקטורים שדיברו. כל אחד מהם הוא כמו מרצה היצירה של הקופה הזכויות יוצרים. שוב, התוצאה המופרכת הופכת להיות פחות מופרכת, אבל זה מצריך עוד ימי עיון. כרגע אנחנו בין אחר כך. טוב, אז נמשיך. תסתכלו על הגלויה הזאת, הרצל כתב אותה לבת שלו, אחד המסעות שלו, כשהיא אותה בתה בקטנה. תראו מה יש בגלויה הזאת. יש כאן כמה שורות בכתב ידו של הרצל. הנה, גם זאת יצירה, דבר ששוב, אינטואיטיבית לא היינו חושבים שזאת יצירה, אבל זאת יצירה שברגע שהיא נכתבה, היא הייתה מוגנת בזכויות. וכמה, מי עוד יוצר ביצירה הזאת, בגלויה הזאת? מישהו אמר פה אספן? הצייר זה הוצאה לאור? מי? האספן אמר? טוב, אז אנחנו נתייחס לתשובות האלה של האספן ושל ההוצאה לאור, ועכשיו אנחנו נדבר על הגלויה הזאת ספציפית. בגלויה הזאת יש שני יוצרים. יש כאן את הרצל שכתב את השורות האלה, והיצירות שלו, אנחנו כבר יודעים שהן בנחלת הכלל. אבל יש כאן גם את הצייר שצייר את הגלויה. אני לא אנסה להגיד את השם שלו. אנחנו לא הצלחנו למצוא מתי הוא נפטר, ולכן אנחנו לא יכולים להניח שהגלויה הזאת בנחלת הכלל. יש כאן שתי יצירות. אנחנו, כדי שהיא תהיה בנחלת הכלל, אנחנו צריכים שיעברו 70 שנה ממותו של כל אחד מהיוצרים. לא הצלחנו לאשש את זה, אז אנחנו לא יודעים אם היצירה הזאת בנחלת הכלל או לא. הוצאה לאור היא לא אדם, היא לא יוצר. יוצר, כמו שנורא אומר, צריך להיות אדם שיצר. יכול להיות שבתקופה שהגלויה הזאת עדיין הייתה כפופה לזכויות יוצרים, אולי היא עדיין, אני לא יודעת, כי אני לא יודעת מתי הצייר מת, אז הזכויות היו שייכות להוצאה, אבל זה לא רלוונטי לקביעת נחלת הכלל. לא סופרים לפי הוצאה לאור. אנחנו לא שאלנו מי הבעלים, שאלנו האם יש כאן זכויות.
יכול להיות שהן זכויות, כי יכול להיות שעוד לא עברו 70 שנה ממות הצייר. מה, הטקסט של הרצל מותר להשתמש לי לחלוטין? כן, הטקסט של, כן, כן, הרצל נפטר ב-1904, עברו 70 שנה ממותו, הטקסט של הרצל בנחלת הכלל. כמה יוצרים יש ביצירה הזאת? אם נעשה שינוי ביצירה, האם הספירה מתחילה מחדש? היה מערכון, והיהודים באים, שהספירה של הגיל תגיד את הנשנות... הנה בדיוק דוגמה, בדיוק דוגמה לשאלה שלך. השאלה של, את השיר של רחל, ברוח הזמן, במקום, הם החליטו לספירה. הנה, הנה, תסתכל, תסתכל, בדיוק, בדיוק כאן יש דוגמה לשאלה שאתה שואל. כמה יצרים יש ביצירה הזאת? אתם מצליחים לקרוא מה שאתה עכשיו? תסתכל, אתה ששאלת את השאלה, תסתכל, זה בדיוק שאלה על מה שאתה שאלת. מה כתוב כאן? לא רואים מה כתוב. יש כאן שיר, יש כאן שיר, יש כאן מנגינה, ויש כאן עיבוד מוזיקלי. מילים של יחיאל הלפרין, נפטר, ב-1942, המילים שלו, היצירות שלו ונחלת הכלל. המנחין שחיבר את המנגינה, נפטר ב-1927, היצירות שלו ונחלת הכלל. אבל בדיוק כמו ששאלת, בא יוצר חדש, ועשה עיבוד, עשה בעצם שינוי, ויצר מהיצירה הישנה הזאת, שהייתה כבר בנחלת הכלל, הוא יצר ממנה יצירה חדשה, הוא יצר עיבוד מוזיקלי, מעבד מוזיקלי נחשב יוצר, עיבוד מוזיקלי נחשב יצירה חדשה, וליצירה החדשה הזאת יש זכויות חדשות שיהיו מוגנות, היו מוגנות כל ימי חייו של גילל דמה, וימשיכו להיות מוגנות עוד 70 שנה אחרי מותו של גילל דמה. כרגע זה... אני לא יודעת מתי הוא עושה את העיבוד, ואם הוא עושה את העיבוד לפני שפכו הזכויות, הוא היה צריך לקבל רשות מבעלי הזכויות. אם הוא עושה את העיבוד אחרי שפכו הזכויות, הוא לא היה צריך לבקש רשות מאף אחד, והיצירה החדשה שהוא יצר מוגנת שוב בזכויות חדשות, ואולי זה הזמן גם לענות למי ששאל פה על יורשים. אז אמרנו שיש בעצם תקופת זכויות היוצרים מורכבת משתיים, כל חיי המחבר, הזכויות שייכות ל... הזכויות, למי שייכות זה לא משנה, יכול להיות שהוא העביר אותן, אבל זאת התקופה הראשונה, ואחר כך עוד 70 שנה אחרי מותו. אם הזכויות היו שייכות לו והוא הוריש אותן לבניו, אז באותן 70 שנה הזכויות שייכות לבניו. כשעוברות 70 השנה, הזכויות לא שייכות לאף אחד. גם אם יש יורשים ידועים, נכדים, נינים ידועים, הזכויות פגו, הן לא שייכות יותר לאף אחד. 70 שנה הן שייכות ליורשים, אחר כך כבר אין זכויות בכלל. הוא צריך להוריש אותם לבניו? לא, הוא לא צריך להוריש אותם. זכויות הן כמו כל רכוש אחר. כמו שבן אדם יכול לכתוב בצבא על אם הוא מוריש את הדירה שלו, הוא יכול גם לא לכתוב, ואז לפי חוקי המדינה יש יורשים חוקיים, אותו דבר עם זכויות יוצרים. אם הזכויות היו שייכות לו, נגיד שהוא לא העביר אותם לשום עול, הם היו שייכות לו, אם הוא כתב בצבא, כתב בצבא, אז יודעים למי הוא מוריש אותם, ואם לא, יש יורשים חוקיים. האישה, הילדים, הבעל. או אם הוא ערירי, אז לפעמים המדינה. אוניברסיטת ירושלים שמחזיקה בזכויות של אלברט איינשטיין, בעצם הם יפקעו בתום 70 שנה ממותו? כן, הם יפקעו, נכון. זה גם רק? נכון, הם יפקעו 70 שנה ממותו, ואז יצירות של אלברט איינשטיין יהיו בנחלת הכלל. אני לא דואגת לאוניברסיטה העברית, הם מייצרים מסביב לאלברט איינשטיין מספיק יצירות חדשות שיש בהם עיבוד ושינוי ותרגום ולהערות וכולי וכולי, והם ימשיכו לעשות כסף. כן, מי ששאל שומר תרגום? הנה.
הנה תשובה למי ששאל על תרגום, כמה יוצרים יש ביצירה הזאת? אתם זוכרים שראינו לפני כמה שקפים את מכתב ההתאבדות של סטפן צווייג? מישהו תרגם את המכתב הזה לעברית. ראיתם שהמכתב עצמו היה בנחלת הכלל. מה עם התרגום? מתרגם יוצר, תרגום היא יצירה חדשה, ומרגע שנוצר תרגום מתחילים לספור מחדש, היצירה הישנה נשארת בנחלת הכלל. אבל התרגום, יצירת התרגום, יצירה חדשה, מוגנת בזכויות, ומכיוון שאנחנו לא יודעים להתרגם, ואנחנו לא יודעים מתי זה תורגם, אנחנו לא יכולים לענות על השאלה אם היא בנחלת הכלל או לא. זה אומר שמתנדבי ארכיון שמתרגמים לנו מסמכים משפה אחת לעברית, הם יוצרים יצירה חדשה והזכויות שלהם. שלי, בואו נפריד שוב, אני לא יודעת שמי הזכויות, כי אני לא יודעת מה הסכם ההסתה שלכם עם המתנדבים האלה, ועל מה הם חתמו ועל מה החתמתם אותם, אני לא יודעת להגיד של מי הזכויות. וצריך לשים לב לזה, אם חשוב לארכיון שהוא יהיה בעל זכויות היוצרים בתרגומים האלה, צריך להסביר את זה. התרגומים שהם יוצרים הם יצירה, והיצירה הזאת מוגנת בזכות. זיהוי נחלת הכלל הוא אבן דרך ראשונה. אנחנו רוצים להנגיש כמה שיותר חומרים ארכיונים. יש כמה דרכים להנגיש יצירות ולהתמודד עם הנושא של זכויות יוצרים. אבל קודם כל, נשים בצד את אלה שכבר לא מוגנים בזכויות יוצרים, את אלה שבטוח אין איתם בעיה. אחר כך נשארים כל מיני מסמכים שאנחנו רוצים להנגיש, ושיש המון סיבות טובות להנגיש שהם כן מוגנים בזכויות יוצרים. ואם לביא ואיגוד הארכיונים ירצו, ואם אתם תרצו, אז נעשה עוד יום עיון על דרכים אחרות להנגיש חומרים. אבל הכי בטוח, זה קודם כל נשים בצד את אלה שבנחלת הכלל. אם אין זכויות יוצרים, אין סיבה להגביל, אין סיבה להתלבט, אין סיבה להגביל. בסדר? זה עונה? שאלה יפה, מה יש זכויות יוצרים? מה מוגדר כיצירה שיש על זכויות יוצרים? אז אנחנו נתקדם וקצת... למה היא מוגנת? לקט היא יצירה חדשה, מלקט הוא יוצר
ולקט היא יצירה חדשה, מכיוון שמאיר נוי עוד לא עבור 70 שנה מביתו, אנחנו לא יכולים לעשות דיגיטציה מחוברת במלואה. יצירת לקט זה אומר שאנחנו לא יכולים להשתמש במבחר הזה, בסדר הזה, שהיוצר הזה, שהמלקט הזה עשה. יכול להיות שבתוך החוברת יש שירים בנחלת הכלל, ומותר לנו להשתמש בשיר אחד טוב, בשיר אחד שם, אבל האוסף הספציפי הזה שהוא יצר, הוא גם בזכונות. אז למה הייתה אז הנה נגיד לשאלה מי הוא יוצר, או בעצם מה היצירה. לגבי לקט, אם יש תיק שמישהו עשה, יכול להיות שכן, לא יודע. כנראה שכן. אני לא יודע. סובה. לא את הכל אני יודעת. אז מי הוא יוצר? כותב של כמעט כל דבר, תכף נראה מה לא ואז יהיה יותר קל להבין מה כן. כותב של כמעט כל דבר הוא יוצר, וכמעט כל דבר שאנחנו כותבים, מציירים, וכולי, מוגן בזכויות. אז יש לכם פה את הדוגמאות של דברים שמוגנים בזכויות. כמעט כל דבר. ויש לנו כאן, מי לא נחשב יוצר, שזה יותר יבהיר מה כן נחשב יצירה. בעל הפריט לא נחשב יוצר. אם אני קניתי ספר, הספר הוא שלי. אבל הזכויות של היצירות שבתוך הספר הן לא שלי. בעלים של פריט הוא לא יוצר ואין לו זכויות. מפקיד הארכיון, הוא גם הזכיר את זה, בדרך כלל לבן אדם בארכיון האישי שלו, יש גם יצירות שהוא בעל הזכויות בהן כי הוא כתב אותן, אבל יש גם, בא, הוא צילם, הוא לא משנה מה, אבל יש גם הרבה יצירות שהוא לא הבעלים שלהם. הוא גם מכתבים. נמען שנכתב הוא לא בעל זכויות. הכותבים הם בעלי הזכויות. הוא אסף קטעי עיתונות שנכתבו עליו. כותבי הקטעי עיתונות האלה הם בעלי הזכויות ולא הוא. לכן כשאנחנו מקבלים ארכיון ממישהו, אנחנו צריכים לדעת שלא חשוב מה הוא יגיד לנו ומה הוא ירשה לנו לעשות עם הארכיון הזה, הוא לא הבעלים של כל הזכויות שיש בארכיון הזה. מי שמעתיק, זה לא יוצר זכויות חדשות. אם מישהו מעתיק גם בזמן לפני שהיה הדפוס שהעתיקו ספרים ביד, זה לא... למרות שהעתקה הייתה עבודה מאוד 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 קשה והשקעה של זמן, זה לא נתן למעתיק זכויות חדשות. וגם היום כשאנחנו מעתיקים, למשל, חומר ארכיוני לדיגיטציה, יצירת הדיגיטציה היא לא יצירה חדשה, היא לא נותנת לנו כארכיונים שעושים דיגיטציה, זכויות על הפריט הזה שעבר דיגיטציה. מה עם הקלדה? גם לא נותן זכויות חדשות. הקלדה לא נותן זכויות חדשות. אבל אם במהלך הקלדה מעצבים מחדש את ה... אם משנים ומוסיפים אלמנטים יצירתיים, אז זה יכול לחשב יצירה חדשה. אבל סתם העתקה לא נותנת זכויות חדשות. מי הסמכות? לשפוט אם זה יצירה חדשה? החוק, יש חוק. אתה יכול לקרוא אותו. אמנם לפעמים קשה לפרש אותו, ולפעמים צריך משפטנים בשביל זה, אבל באופן כללי חוק נועד בשביל בני אדם שיקראו אותם, הוא לא נועד לעורכי דין. צריך לקרוא את החוק ולנסות להבין מה כתוב בו. כשאנחנו לא יודעים, הרי אמרנו שאנחנו צריכים לקבוע נחלת הכלל לפי חיי המחבר, אבל כשאנחנו לא יודעים מי יצר את היצירה, או שיצירה היא תחת שם בדוי, הכלל אומר שבמקרה כזה, היצירה עוברת לנחלת הכלל 70 שנה לאחר שהיא נוצרה או פורסמה. מה שאנחנו יודעים מתי. אם יודעים, נכון. כאן למשל אתם רואים שאנחנו יודעים מי התאגיד שפרסם את היצירה, אבל זה לא עוזר לנו, כי תאגיד אינו יוצר. אין כאן שם של בן אדם על היצירה, ולכן היצירה הזאת היא יצירה אנונימית, והיא כפופה לזכויות יוצרים רק 70 שנה מפרסומה ומיצירתה. במקרה הזה בנחלת הכלל, כי היצירה הזאת נוצרה לפני קום המדינה. בהמצאות יש מושג שנקרא המצאת שירות. אז מי שעובד בחברה וממציא משהו, במסגרת עבודתו זה שייך לחברה. בסדר, עוד פעם, אנחנו לא מדברים על בעלות על זכויות יוצרים, אלא על תקופת ההגנה. בואו לא ניכנס לנושא הזה. יש לנו כאן מחבר עם שם קצת משונה, מולטיטולי, שהוא שם בדוי. עד היום אנחנו לא יודעים מי הוא.
ומכיוון שזה פורסם ב-1907, עברו כבר 70 שנה ממועד הפרסום, ולכן היצירה האנונימית הזאת, יצירה תחת שם בדוי, היא בנחלת הכלל. אבל מה עם שתי היצירות האלה? אנחנו כדי לדעת הם בנחלת הכלל, מישהו יודע? אדוארד בקר, אומר את הכלל. תשלח לנו מייל. תשלח לנו מייל. זה בסדר, עומד ב-1880. לא, לא, תשלח לנו, נוסיף את זה לקטלוג. שלח לנו מייל. באיזה שנה נפטרו שני היוצרים האלה, יגאל ספר ולמד אביטל? הם שמות בדויים. ולכן אנחנו לא צריכים לדעת מתי הם נפטרו, אלא לדעת האם אנחנו יודעים מי אלו. עברו יותר מ-70 שנה, אבל בינתיים אנחנו יודעים ששני האנשים האלה הם בעצם המשורר לוי קיפניס, שכתב בכל מיני שמות פתויים, ולכן היצירה הזאת לא בנחלת הכלל, כי זו נפטר בשנה, יש שמות. יצירות יכולות לעבור, אם אנחנו יודעים מה, מה זה? שם שיצירה... מה זה נחלת הכלל, נגיד, ואז פתאום עכשיו גילינו שזה... אז אם זה באינטרנט, צריך להוריד. אם זה הודפס והופץ, אין מה לעשות. אני שוב מזכירה את החישוב. אנחנו תמיד מתחילים מ-2019, פחות תקופת הזכויות, ועוד שנה אחת. יצירות של המדינה, שאלתם קודם, מוגנות למשך 50 שנה מיצירתן, וכאן, המקרה היחיד שאנחנו לא מסתכלים על שנת מותו, איך קרה לזה? היד שיצרה. המקרה היחיד שאנחנו לא מסתכלים מי יצר ומתי הוא נפטר. רשויות מוניציפליות? כן, תכף אני... אני שואל, צרופתי, רשויות מוניציפליות, כל מה שמותר ברשות, כן. מה קורה? יש גם את היצירות של חופי הרשות וגם פניות של התושבים. הפניות של התושבים כמובן מוגנות בזכויות. ואיך זה מתיישב? עם חובת פתיחת החומר? זה לא מסתדר עם חובת פתיחת החומר. לא, זה לא מסתדר. כמו שאמרנו, יש עוד דרכים להנגיש חומרים שכפופים לזכויות. היום אנחנו מדברים רק על מה שבטוח בנחלת הכלל. שזה שלב ראשון שאפשר להנגיש. מה שאת שאלת, כרגע עוד אי אפשר להנגיש. צריך להמשיך לדברים אחרים. מה אפשר לשאול משהו? רגע. אני חושבת שאנחנו לא מספיק. בית המשפט החליט שכיתות מגילת העצמאות שהיו את המדינה, למרות שהם נכתבו לפני יותר מ-70 שנה, זה מסתדר עם זה. למה זה לא מסתדר? כי הבויים... זאת אומרת שהמדינה היא הבעלית ל-50 שנה. תוכל הוא נחלם שם. אתה מדבר על הפריט הפיזי או על הזכויות? אנחנו לא מדברים על פריטים פיזיים פה. אנחנו מדברים על הזכויות ביצירה. הפריט הפיזי זה סיפור אחר. אם אני קונה ספר, אתה ואני יכולים לריב עליו, ובית המשפט יחליט למי שלח הספר. מה זה קשור לזכויות? יש לנו דוגמה מצוינת להמחשת העניין הזה. רגע, אני חושבת ש... שלוי אומר שאני צריכה לסיים, אז בואו נעצור רגע את השאלות, ואם יהיה זמן בסוף נחזור אליהן. אז המדינה היא הבעלים הראשון על זכויות יוצרים ביצירה של עזרה או שהוזמנה על ידה, או על ידי עובד מדינה. ומי זה בעצם מדינה? משרדי הממשלה והעובדים שלהם, בעלי תפקידים, רשויות מקומיות והעובדים שלהם, צה"ל והחיילים. המשטרה והשוטרים, הרבנות הראשית והמועצות הדתיות והעובדים שלהם, אבל רק דברים שנעשו במסגרת תפקידם. אם חייל אחד כתב שיר, זכויות היוצרים לשיר לא שייכות לצה"ל. הוזמן ושולם לערוץ. הוזמן, שולם לא קשור פה, הוזמן. הוזמן, גם אם זה היה בחינם. גם צה"ל הוזמן ממנו עבודה שהזכויות שייכות לרשות מוצפלת. כן. חברים, תרשמו את השאלות, יש לו שאלות, ונשאיר זמן לשאול בסוף, אם יש זמן. כן, בסדר. יש לנו כאן מכתב שנכתב על ידי השגריר מתוקף תפקידו, נכתב על ידי שגריר ישראל ושוודיה, אל עגנון, בתוקף תפקידו. עברו יותר מ-50 שנה, לא אכפת לנו אם השגריר הזה מת או חי, אולי אכפת לנו, אבל לא לעניין זכויות יוצרים.
והמכתב הזה כבר בנחלת הכלל, כי עברו יותר מ-50 שנה. אבל המכתב הזה, למשל, לא, זה לא מכתב, אורי, גם זה הלך לי. רגע. המכתב הזה, שגם הוא מכתב על ידי עובד מדינה, במשרד החינוך אל מנהל בית הספרים הלאומי לפני פחות מ-50 שנה, ולכן הוא עדיין כפוף לזכויות. ומה זה? המדינה הוציאה את הספר הזה, האם הזכויות שייכות למדינה? לא. אז ככה, הלקט שייך למדינה, אבל היצירות, הזכויות ביצירות לא שייכות למדינה. המדינה לא, היצירות האלה לא נוצרו ולא הוזמנו על ידי המדינה. הסופרים האלה כתבו את זה לא בגלל שהמדינה הזמינה, הם כתבו סיפורים. ושניים מהם מתו ממש ממש בזמן האחרון, אז זה... אז זה לא, כמובן לא בנחלת הכלל. אבל... אחרי 70 שנה, אבל לא עברו 70 שנה, יש שם את כרמון, כרמון שנפטרה לא מזמן, את מוכנת שלא מזמן. טוב, צילומים, רציתם לדעת על צילומים? החוק החדש קובע, כמו שכבר הזכרנו קודם, שצילומים, כמו כל היצירות האחרות, מוגנים 70 שנה ממות הצלם. אבל זה לא כל כך נוגע לנו, כי הדבר הזה תקף רק לגבי צילומים שצולמו אחרי מאי 2008. ועד שאין לי בנחלת הכלל זה עוד הרבה הרבה זמן. כל מה שצולם לפני מאי 2008 חל עליו החוק הישן, שאומר שצילום עובר לנחלת הכלל 50 שנה אחרי שהוא צולם. וזה דווקא דבר שיש לה הרבה מאוד ארכיונים, צילומים שכבר עברו 50 שנה מצילומם, יש לה הרבה ארכיונים וזה חשוב מאוד לדעת שהם בנחלת הכלל. יש כאן דוגמה על בניין, הכשרת השטח לבניין בית הספרים הלאומי ואוניברסיטאי, שעד היום הספרייה מתנמצאת בו, לעוד איזה שנתיים או שלוש עד שנעבור. ונחלת הכלל צולמה לפני יותר מ-50 שנה. מצד שני, זה צולם ב-1983. עדיין כפוף לזכויות, אבל לא עד 70 שנה ממות הצלם. זה צולם לפני מאי 2008, ולכן זה יצא לנחלת הכלל ב-2033, 50 שנה אחרי שבצולם. אז מה לא מוגן בזכויות יוצרים? אמרנו שכמעט הכל, כמעט הכל מוגן. עובדות לא מוגנות בזכויות יוצרים, רעיונות לא מוגנים בזכויות יוצרים, רק דרך הביטוי שלהם, ופרסומים רשמיים. עובדות, למשל, אמרתי שפתק יכול להיות מוגן בזכויות יוצרים, אבל רשימה למכולת לא. יש שם רק שמות של מוצרים. אקסל. תלוי מה. יש בו רק מספרים, רק נתונים. יכול להיות שהוא לא מוגן. רעיונות לא מוגנים. נותר לי למשל לכתוב, להמציא עכשיו סיפור על חבורת נערים שחוקרת תעלומה ותופסת פושע. אני לא אפר את זכויות היוצרים של ג'ינג'י, של שמיעה סודית, של חסם או של כל היתר. אם אני אכתוב, זה אחרת ממה שהם כתבו. ופרסומים רשמיים, אני אדלג על זה. יש לנו פה למשל רשימה של אנשים שמועמדים לרשות מקומית, לבחירות לרשות מקומית.
הרשימה הזאת לא מוגנת בזכויות, יש בה רק רגע, אבל מי שייצד את הכרזה הזאת? הייצור יכול להיות מוגן בזכויות. אבל אם אתה מעתיק את השמות, בדיוק כמו שם, בדיוק את הרשימה של השמות כמו שהיא, אתה יכול לפרסם אותה, היא לא מוגנת בזכויות. מה זה היה קודם? הזמנה, גם בהזמנה בדרך כלל אין שום דבר חוץ מעובדות. אבל פשוט לא נשאר לנו זמן, אז אני קצת מדללת. מה עם הטקסט הזה? הטקסט של חוק זכויות יוצרים, הוא מוגן בזכויות יוצרים? הוא מוגן כי הוא פרסום משני, חוקים ותקנות לא מוגנים. טוב, עכשיו נעשה משהו מהיר מהיר, אני אראה לכם יצירות, ואתם פשוט תצעקו אם אני מנחם. מהר כזה. טוב, מכתב של טרום גדול. הכניסי לי תחת כנפך של יריק עם לחן של נורית הירש. הדף הזה ספציפי מוגן כי יש בו גם וגם. כן? הדף הספציפי מוגן ויש בו גם וגם. ציום כזה שהיה שער של הצופה לילדים בשנת תש"ח 1948. למה הוא לא מוגן? 48, אבל מה אני יוצר? אם אנחנו יודעים מי היוצר, אז צריך לבדוק הרבה. אם אנחנו יודעים מי היוצר, צריך לבדוק 70 שנה ממותו. אבל לא כתוב על הציור הזה שם של יוצר. אז טוב, עדיין בדיוק נכון. ולכן חיפשתי בעיתון, וצילמתי לכם את המקום היחיד שבו כתובים פרטים על העריכה, על היוצרים וכו'. לא יודעת אם אתם מצליחים לקרוא. בכל אופן, גם שם אין שום מידע על היוצר. לכן, נו, מי היוצר? מה, זה נחום גוטמן? אם זה ברור לדעת מי היוצר, אם ברור מי היוצר, אני לא יודעת, אם ברור מי היוצר, אז זה לא בנחלת הכלל. אבל אם הציור הוא אנונימי, אם אנחנו מזהים בוודאות, אז הציור הזה הוא בנחלת הכלל. את בטוחה שהוא של נחום גוטמן? אם הוא של נחום גוטמן, אז זה לא נכון שהוא בנחלת הכלל. אנחנו לא יודעים. בספרייה הלאומית יש הרבה מאוד מעטפות עם כתובות. אנשים מבקשים אותן, כי הם רוצים לדעת כל מיני מתי היא גר פה וכו'. מה אתם אומרים על זכויות יוצרים? למה לא? שמה? זה עובדה, נכון, כתובת זה עובדה, אין כאן יצירה, לא מוגן. אנחנו לא מוגנים, זה לא חוק, זה עוברים רק, אי אפשר פשוט את הכל ביום אחד. מה עם רשימת השיעורים הזאת של אחד המורים הראשונים במתמטיקה באוניברסיטה העברית? זה רשימה, זה עובדה, זה נחלת הכלל. מה עם זה? ספר ביידיש שכתב וחבר שנקרא הציוני. גם הנחלת הכלל? אנחנו לא יודעים מי זה. היצירה היא אנונימית, עברו יותר מ-70 שנה, שם בטוי, אנחנו לא יודעים מי זה, נחלת הכלל. תמונה של אלגור נפגש עם לאה רבין, 1996, מוגן, אבל לא עברו 50 שנה, מוגן. תמונה של תזמורת המשטרה, 1948. תיק ארכיוני, יש פה שלושה פריטים. תצלום. על הגב של התצלום כתובים קורות חייו של האיש שמצולם בתוך התצלום הזה. והפתק הוא תרגום של מה שכתוב על גב התצלום. ככה, האיש המצולם פה נפטר ב-1933. הצילום עצמו נעשה ב-1916. אבל יש מתרגם. מה? ויש מתרגם. המתרגם הוא אברהם שבדרון, ואברהם שבדרון נפטר ב-1957. אז הפתק מוגן. רק הפתק עם התרגום מוגן, אבל אם אנחנו רוצים לשרוק את כל התיק, כמו שאת שאלת קודם, רוצים תיק שיש בו גם וגם, לא יכולים כרגע, לא יכולים. אולי נלמד, זה ימי עיון אחרים, עוד שיטות.
עשינו לך את הפלאנט. מה זה קשור למותו של המסולם? למה תאריך מותו של המסולם חשוב? אנחנו מאחורי התצלום, הוא עצמו כתב את קורות חייו, המצולם עצמו. אבל הצילום? אז יש לנו פה שלוש יצירות. הצילום עברו 50 שנה. הטקסט שכתב המצולם בנחלת הכלל. התרגום לא בנחלת הכלל. כתב יד משנת 1862, שנת מותו של הכותב, לא ידוע. לא מוגן, לפחות לפי מה שהספרייה הלאומית חושבת, 150 שנה מהיצירה, לא מוגן. כן, טוב. על המפה הזאת כתוב שם התאגיד שהוציא אותה, גרייט בריטן וכו', אבל לא שמו של הבן אדם שיצר את המפה. נוצרה ב-1929. אנונימי, עברו 70 שנה, נכון? יכול גם להיות שזה מדינה, זה בריטניה. אוקיי. תקווה, בכתב ידו של המחבר. אימבר נפטר ב-1909. נחלת הכלל. זה סיכום, אתם תקבלו אותו, אנחנו נשלח לכם את המצגות, אז לא צריך לטרוח לצלם. שימו לב שלא הכנסנו פה הקלטות ולא הכנסנו פה סרטים. אי אפשר להספיק הכל ביום אחד. צריך עוד ללמוד גם על זה. תודה.